תן לו במכללה, תן לו בחניה, תן לו במדבקה. ועמק יזרעאל פצצה, עמק יזרעאל גזעי, עמק יזרעאל אחי, עמק יזרעאל פצצה, עמק יזרעאל פצצה, עמק יזרעאל אחי, עמק יזרעאל אתה. תן לו במדשאות, תן לה במשתספות, תן לה במעונות. עמק יזרעאל גזעי, עמק יזרעאל אחי, עמק יזרעאל פצצה, עמק יזרעאל פצצה, עמק יזרעאל אחי, עמק יזרעאל אתה. עמק יזרעאל פצצה. תן לו בקיבוצים, תן לו גם בגמלים, תן לו בדו-קיום, זה חשוב. ועמק יזרעאל פצצה, עמק יזרעאל גזעי, עמק יזרעאל אני, עמק יזרעאל פצצה, עמק יזרעאל פצצה, עמק יזרעאל אחי, עמק יזרעאל אתה. תן לו בסמינר, תן לו בשיטות מחקר, תן לו בחפירות, תן לו בכיתליות, תן לו ברפתות, תן לו במבצעות, תן לו בשובר מסך, תן לו יד מסך. זוהר זוהר בעלול, זוהר זוהר בעלול, תן לו בעריכה, תן לה לעריכה. זוהר זוהר בעלול, המתקמה הוא כזה גול, מחזיק חלבי כמו בחול, ללבלב גם כן פה, תן מתיו גם כן פה, משה שלונסקי הוא אחראי, כי אותו גירודי בריא, וכולם ישראלים אחי. ישראל לא פחות ולא יותר, עמק יזרעאל לא פחות ולא יותר. אלול, כמה הוא איזה קוי, חלבי כמו בחול, לגמול אין פה, להיות לו כעדיף, יש לו צחי, תוקל ומדברי, ולזרעאלים אחי, תן לו בעריכה, תן לה לעריכה. עמק יזרעאל, לא פחות ולא יותר. המסר, כמו שאני אומר, עמק יזרעאל זה 10.